בשנות ה-90, המדען היפני מסארו אימוטו ערך ניסויים המראים כיצד התדר בו האדם רוטט בכוונותיו, מחשבותיו ובדיבורו, משפיע על כלל סביבתו, באמצעות כך שבחן כיצד התדר לבדו משפיע על המבנה המולקולרי של המים. ואלו דבריו. המילים עצמן פולטות תדר ייחודי שהמים חשים. כשאנו מציגים למים מילה כתובה או מדוברת, הם קולטים זאת כוויברציה ומבטאים חזרה את המסר בצורה ועיצוב ייחודיים, כמו קוד ויזואלי לביטוי מילים. מים החשופים למילה תודה יוצרים קריסטלים גיאומטרים יפיפיים, לא משנה באיזו שפה מילה זו נאמרת. אך מים החשופים למילה טיפש ושאר מילים מבזות יוצרים קריסטלים מעוותים ושבורים. כשקריסטל גיאומטרי שלם נוצר, המים נמצאים בהתאמה עם הטבע שלהם, עם התופעה שאנו קוראים לחיים. מילים המביעות הודיה ואהבה מבטאות את החוקים הבסיסיים של טבענו כאן. ניסוי זה מאיר עינינו לטיב כוחן העצום של הכוונה והמילה, במחשבותינו כמו בפינו. שיח פנימי אוהב, מעודד, מודה ומכיל, מתואם עם מקור החיים, הרמוני עם המים הממלאים 70% מגופנו. קול פנימי מיטיב מוליד דיבור מיטיב ומחבר, מפרגן ותומך. דיבור המוליד אדוות אינסופיות של פעולות חיבור סביבנו. כך, צעד צעד, האני הופך מונהג פנימה על ידי העליון ומובא להשתמש בכוחו הפלאי, כוח הדיבור, ככוח בורא. כאברה כדברה, עברה כדבריי.